אפליקציית Explain Everything מאפשרת ליצור סיפורים וסרטונים בקלות רבה. יש לה הרבה פונקציות ולמרות זאת יכולת היצירה בה היא מאוד פשוטה. אדגים איך אני יוצרת סרטון יצירתי שכולל עובדות בנושא דגי זהב, כי מי מאיתנו לא חלם לבקש משאלה מדג זהב. אני מקליקה על הפלוס בצד שמאל ונפתח לי יכולת בחירה של טמפלט. כאן אני יכולה לבחור אם הטמפלט יהיה בצורה רוחבית של לנדסקייפ או אופקית של פורטרט. אני אבחר את הלנדסקייפ ואני אבחר את הטמפלט השמאלי שהרקע שלו הוא לבן והצבעים הבסיסיים הם כחול, אדום ושחור. נפתח לי מרחב קנבס לבן שבתחתית יש לי סרגל ובו ציר של הקלטה ובצד שמאל יש לי סרגל ובו ציר של פעולות. אני עכשיו אבחר את הפעולה של הפלוס. אני מקליקה על הפלוס בסרגל ונפתחות לי כמה אפשרויות. אני יכולה כעת להכניס אובייקטים. אובייקט של תמונה, סרטון, סאונד. אני יכולה לצלם מתוך האייפד עצמו ואפילו לפתוח ווב בראוזר. אני אגש כרגע לאפשרות הבסיסית של בחירת תמונה. אני אקליק על פוטו או פייל. כאן אני אבחר מאיפה לבחור את התמונה. אני יכולה לבחור אותה מהדרייב שלי, מהדרופבוקס, מכל ענן אחר שאתם רואים כאן לפניכם. אני אבחר מהפוטוס שלי, זאת אומרת מגלריית התמונות שקיימת באייפד. וכאן אני אבחר את התמונה היפה הזו של נועם אהבה מתבוננת בדג. אני יכולה להחליט שאני רוצה לחתוך חלק מהתמונה, ואני בוחרת אבל להשאיר את כולה ואני מקליקה על דן. קיבלתי רקע לתמונות שלי. ועכשיו אני אבחר תמונה נוספת, פלוס, פוטוז, אני אבחר דג זהב. אני אוכל לעשות קרופ מסביב לדג הזהב שלי, כדי שהוא יתקבל ללא הרקע הלבן. אני אקליק על דן, אולי אני אפילו אצליח להוריד עוד קצת מהדג. אני יכולה לבחור כמובן בגיף ואז לא תראו את החלק הלבן, אבל בחרתי תמונה שאינה גיף ולכן אני רואה את החלק הלבן שלה. אני מקליקה על דן והנה התקבל לי דג שאני יכולה לשייט איתו במרחב כולו. לפני שאני אמשיך עם היצירה אני רוצה לעבור איתכם על האייקונים בצד שמאל. כרגע אני נמצאת על אייקון של יד. אייקון של כף יד מאפשר לי להזיז את האובייקטים על הלוח שלי. אם אני אקליק על האייקון מתחתיו, אני אראה שאני יכולה גם לצייר. שימו לב שבצד שמאל למטה יש לי פלטה על פי צבעי הבסיס שלי, ואני יכולה לכתוב ולצייר כל מה שאני רוצה. אם אני אקליק הקלקה ארוכה על האייקון, אני אוכל לבחור גם את עובי הקו. כל הקלקה על כל אייקון מאפשרת לי פתיחה של אפשרויות נוספות. אם אני לא מעוניינת במה שיצרתי, אני אעשה undo, undo, undo. מתחת לעיפרון יש לי גם מרקר, אני יכולה למרקר משהו על לוח הקנבס, לבחור צורות גיאומטריות כמו חץ, הקלקה הארוכה תפתח לי עוד אפשרויות, ואם אחר כך אני אעבור שוב לכף היד, אני אוכל להזיז את החץ כי החץ הוא אובייקט. ברגע שאני עושה פינץ' לחץ, אני יכולה להגדיל אותו ולהרחיב אותו. ה-A כאמור מאפשר לי להוסיף טקסט, אני יכולה לבחור את הפונט שלי, את גודלו, האם אני רוצה בורדר או שהוא יהיה ללא גבול, וה-X מאפשר לי למחוק אובייקטים על הדף. אם אני מקליקה על ה-X ואני בוחרת אובייקט, מופיע לי X קטן לידו, אני יכולה פשוט למחוק את האובייקט. כדי לבחור צבע אחר אני יכולה להקליק על הפלטה ויפתח לי מגוון רחב של צבעים ואני יכולה לבחור כל צבע שאני רק רוצה. אני רוצה להוסיף עוד כמה טקסטים אז אני אקליק על ה-A, אבחר חלון, אדביק משהו שכבר שמרתי, אוריד את המקלדת, אבחר צבע לבן ועשה V. יש לי עוד טקסט שאני יכולה לשחק איתו. אני אוסיף עוד טקסט אחד באותו אופן, אדביק, אוריד את המקלדת, אהפוך ללבן, וי, והנה כל הטקסטים שלי שאיתם אני רוצה לעבוד. ועכשיו אני רוצה להפיק את הסרטון שלי. אני מקליקה על כפתור הרקורד, על אייקון של רקורד, בתחתית של המסך, נקודה אדומה,
ועכשיו כל מה שאני אעשה על גבי המסך יוקלט ויהפוך לסרטון. אז אני מקליקה על נקודה אדומה ומתחילה. העדויות הראשונות לקיומו של דג הזהב הן מלפני 1,000 שנה בסין. זהו דג הזהב. אני עכשיו יכולה לבחור מחזיר אור כלשהו. אני אבחר את החץ האדום ואני אדגיש את המשפט שאותו אני קוראת. אני עדיין בהקלטה. אחת התיאוריות היא כמקור דג הזהב בקרפיון. ידעתם שדג הזהב יכול להגיע לאורך של 45 סנטימטר? אני אדגיש את זה תוך כדי הסרטון שלי. ואני אשחק עם הטקסט ואחר כך אני אשחק עם הדג. ועכשיו אני עוצרת את הסרטון ובעצם רואה שיש לי 53 שניות של סרטון. אם אני רוצה להוסיף שקף, להפוך תמונה נוספת, אני הולכת לסלייד פלוס, אני יכולה לשנות את לשכפל את השקף הזה ולהוסיף לו עוד. וככה בעצם אני עוברת על הדברים הבסיסיים ביותר ב-Explain Everything. הסרטון הבא שלי ידגים דברים קצת יותר מורכבים. אני מקווה שהבנתם את היכולות המדהימות שיש לכלי הזה. אל תשכחו שבסוף אנחנו יכולים לשתף בצד שמאל את הסרטון ולשמור אותו שוב בגלריית התמונות ולעשות אקספורט לאן שאנחנו רק רוצים. אז שיהיה בהצלחה.